המאורעות הקשים שעוברים על עם ישראל עכשיו, בכלליות ובפרטיות, גורמים הרבה פעם לתחושות נפשיות מאוד קשות. אחד הדברים שעכשיו אנחנו רואים שעוברים ניסיון מאוד גדול, זה פחדים וחרדות. והפחדים והחרדות זה מלחמה נפשית מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד לא פשוטה. יש דרכים שונות איך אנחנו מתמודדים עם זה. יש היום הרבה שיטות, וברוך השם, כל מי שמצליח בזה, תבוא עליו הברכה, לעזור לעם ישראל, להתמודד עם הפחדים והחרדות. אבל אנחנו צריכים לדעת, שגם כשאנחנו נעזרים בכל מיני דרכים, אם זה בטיפולים רגשיים, נפשיים, אם זה בתרופות למיניהם, הכל בדור שלנו, הכל לגיטימי. מותר לך, מותר לך, מותר לך. אנחנו צריכים את זה. אבל ההצלחה והשורש של הכל זה האמונה. ככל שאדם זוכה לחבר את ליבו ונפשו ומחשבתו עם הנקודה שיש מי שמשגיח על העולם, על החיים שלנו, בהשגחה כללית על עם ישראל, בהשגחה פרטית על כל אחד ואחד מאיתנו. כאשר אנחנו יודעים שכל המאורעות הם תחת החסות, תחת ההנהגה והמלכות של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו מתחברים עם האמונה הזאת, למעשה היסוד, השורש, הבסיס של הרפואה והיכולת שלנו להתמודד עם העוצמות הגדולות של המאורעות זה אמונה. ואמונה פירושה לדעת, יש מי שמנהיג את כל המאורעות האלה. יש מלך לעולם. מלך, הפירוש הדבר, לא רק שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הקדוש ברוך הוא גם מנהיג בהשגחה פרטית את כל המאורעות שלנו. ככל שאנחנו זוכים להתחבר עם ההתבוננות הזאת, המחשבה, מאירים את זה בתוך הלב שלנו, זה למעשה נותן לנו את הכוח לעבור בשלום את כל המאורעות. כי המאורעות הקשים מציפים תחושות נפשיות מאוד מאוד עוצמתיות, של פחדים וחרדות, של דיכאונות ועצויות, של כעסים והקפדות. אבל אנחנו צריכים לדעת, זה האויב שלנו, וההתמודדות שלנו עם זה, זה על ידי אמונה. כמו שאמרנו, בוודאי שכל אחד, אם הוא מוצא דרכים, איך לטפל בעצמו, איך לעזור, לעבור את זה, זה מותר, אין בזה בעיה. אבל כדי שזה יצליח, היסוד של הכל זה האמונה וההתחברות עם המחשבה וההרגשה שכל המאורעות האלה בהשגחה פרטית ומיוחדת של הקדוש ברוך הוא. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.